חדשות הערב. האזהרה החריגה ללוחמים, פרסום ראשון. בעקבות שורת מעשי אלימות נגד פלסטינים, מפקד אוגדת היוש במכתב למפקדים. חיילים מבצעים מעשים לא מוסריים. מיד הפרטים. בחירות 2019. אנחנו לא חזרנו אחרי מסע של אלפי שנים כדי שיעקרו אותנו. הקרב על קולות המתנחלים. כך נתניהו מסביר מדוע פונה מאחז. עכשיו קראנו את הקרב. מיד הפרטים לקראת נאום גנץ מחר. קריסת בתי החולים. המחלקה היחידה בארץ לטיפול בחולי שחפת תיסגר. החולים שאמורים לשהות בבידוד ישלחו למחלקות רגילות. תעלומת מותה של יסמין. רק לקבל מנה זה עץ. בלעדי, כך נשמע הוויכוח רגעים לפני מותה של יסמין רז, בת 26 מחולון, שבתחילה נקבע כי התאבדה, אך כעת נחקר חשד שנדחפה ונהרגה. אני אביא לך משטרה! הערב במוסף כאן כלכלי, תחקיר הקור האטומי. אני חושב שאתה הולך לערוץ לא טוב. אם אתה רוצה לתקוף את האגרון, אז בבקשה. הליקויים והסתרת המידע בוועדה שאמורה לפצות את עובדי הקור בדימונה שלקו בסרטן. בגדו בי, בגדו באנשים שחלו כמוני, אנשים שהלכו לעולמם. סדרת הכתבות חוק בלי סדר. הפרק השני. ויש מערכת שיקולים שלמה שאנחנו לוקחים, ומבחינת קורבן העבירה הוא לא רואה אותה. מדוע המשטרה והפרקליטות מגיעות להסדרי טיעון רבים כל כך עם עבריינים? יש הרבה פעמים שאני יודע שאדם ביצע את העבירה, אבל אני לא יכול להוכיח אותה לצערי. אז כן, אני מתפשר. וגם טירוף פורטנייט בפורים. התחפושת שכולם מבקשים השנה זה הפורטנייט. חודשיים לפני החג, הלחץ של ההורים למצוא לילד תחפושת ממשחק המחשב. זה משחק מאוד פופולרי שרוב החברים שלי אוהבים, ואני חושב שהחברים שלי יתלהבו וזה יהיה מגניב. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום לכם וערב טוב. רצף של אירועים שבהם נהגו לוחמי צה"ל באלימות כלפי פלסטינים בשטחי יהודה ושומרון מביאים את מפקד האוגדה תת-אלוף ערן ניב לשגר מכתב חריף ובו הוא מתריע על הידרדרות מוסרית בהתנהלות הכוחות בשטח. הוא מזהיר, מי שלא יפעל על פי הכללים, מקומו לא איתנו. אנחנו פותחים בך, רועי שרון, כתבנו לענייני צבא, אתה מביא את הנאמר במכתב וגם את המסר המאוד חד משמעי. כן, למעשה תת-אלוף ערן ניב, מציין שלושה מקרים רק מהתקופה האחרונה שבהם לוחמי צה"ל הפעילו כוח באופן פסול נגד פלסטינים, והוא מחדד באותו מכתב שהוא שולח למפקדים את עקרונות הפעלת הכוח. הוא אומר, מותר להפעיל כוח, אבל בשלושה תנאים. אחד, זה צריך להיות לצורך המשימה. העיקרון השני, באופן שמבדיל בין מי שמהווה איום למי שלא מהווה איום, והשלישי, באופן מדויק, כלומר, רק נגד מי שמהווה איום. אחת הדוגמאות שהוא נותן במכתב שהוא מפיץ, זה מותר לפרוץ דלת כדי להגיע לחשוד, אסור להרוס את הבית כאמצעי ענישה, וכך כותב מפקד אוגדת היוש למפקדים, נעמוד איתנים מול פקודנו ונקבע בבירור. מעשים אלו אינם מוסריים ואינם חוקיים, לא נשלים עמם ואין לא נעצום עין. מי שאינו מסוגל למשול ברוחו ואינו מתחייב לפעול באופן מקצועי, תחת משימה ביטחונית ובהתאם לרוח צה"ל, מקומו לא יהיה איתנו. כך כותב מפקד אוגדת יהודה ושומרון לכל המפקדים בגזרת יהודה ושומרון. והמכתב הזה נשלח על רקע, בזמן הזה כעת מתנהלות ארבע חקירות מצ"ח נגד לוחמים בגדוד נצח יהודה, רק על אירועים בחודש האחרון. המכתב הזה מופנה לא רק לנצח יהודה, אלא לכל המפקדים בגזרת יהודה ושומרון, וכאמור, הופץ לכל המפקדים בסוף השבוע שעבר ביום חמישי. הדברים האלה יאכפו ופוקחו. תודה רבה על הדברים, רועי. תודה. פוליטיקה, 71 ימים לבחירות, אנחנו עם כל העדכונים ואיתכם, כתבנו בשטח וכאן באולפן. עמיחי שטיין בכנסת, תמר אלמוג ומיכאל שמש כאן באולפן. תחילה לנאום גנץ שצפוי מחר, העיניים נשואות להשקת המפלגה החדשה שלו ולמצע שלו, לדברים שהוא הולך לומר, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי. זה מסתמן ללא ספק אחד הרגעים, לפחות היותר מסקרנים בשלב הזה של המרוץ. 12 דקות צפויות בלי שאלות עיתונאים.
נכון מאוד, בפרק זמן קצר מאוד של 12 דקות ינסה בני גנץ מחר לממש את ההזדמנות החד פעמית לרושם ראשוני, וגנץ צפוי מחר להתייחס לכל הנושאים הפוליטיים שעל סדר היום. בין היתר הוא ייתן התייחסות ראשונה לחקירות ראש הממשלה, וגם למצב הביטחוני, למתיחות בדרום, וגם למצב המדיני. כל הנושאים הללו בעצם גנץ ינסה לתמצת ב-12 דקות. צריך לומר, האנשים שצפויים להרכיב את הרשימה לא יופיעו שם באולם, כפי שאת רואה, זאת במה אחת שבני גנץ צפוי לעמוד באמצע ובעצם לתת הופעת יחיד ולהציג את האני מאמין שלו. במקביל, גם בשעה זאת נעשים איזה שהם מאמצים של הרגע האחרון לנסות להביא לאיזשהו חיבור בינו לבין בוגי יעלון, אבל גורמים שמכירים את הפרטים של המסע ומתן אומרים לי, הדרישות של יעלון הזויות והקשר בינן לבין המציאות מקרי בהחלט. דברים מאוד חריפים שאומרים נגד משה בוגי יעלון, וצריך לומר, למרות זאת, יש כוונה ואיזשהו מאמץ לנסות להביא את התמיכה שלו בגנץ עד מחר. נמתין למחר. תודה רבה, מיכאל. ראש הממשלה חוזר היום לבסיס הפוליטי שלו בביקורו בגוש עציון, פונה נתניהו לאנשי הציונות הדתית, ומסביר מה הוביל להחלטה לפנות את המאחז נתיב האבות. קרתה לנו תקלה, הוא אומר, הוא מפזר הבטחת בחירות, לא נעקור עוד יישובים. ראש התחום הפוליטי, יואב קרקובסקי. הם רוצים לעקור אותנו מכאן? לא יקרו. שתי חזיתות יש לו לראש הממשלה, מול השמאל, מערכת אכיפת החוק והתקשורת בנושא החקירות, ועל הבייס הפוליטי שלו. הציונות הדתית, יודעת היטב שזו הארץ שלנו וזו המדינה שלנו. חשוב שהיא עכשיו תהיה, איך אומרים, נהג ראשי ולא נהג משנה. ותצטרף אלינו, כפי שקורה, לעשייה המרכזית. הכיפות הסרוגות זה הקהל שנתניהו זקוק לו במיוחד היום לקראת החלטת היועץ המשפטי לממשלה. שואלים אותי כל הזמן, איך אתה עומד בכל הכיפות על המשפחה שלך? אני עומד בזה בגלל המקום הזה, בגלל התחושה של שליחות, זה לא מן השפה אל החוץ. החודשים האחרונים הבהירו לנתניהו כי המשענת העיקרית שלו תבוא מהמתנחלים ורבניהם. שר החינוך, בבקשה. כשממשלתו עמדה על סף פירוק, הוא שלח את ראש המל"ל לדבר עם גדול רבני הציונות הדתית, חיים דרוקמן. היום הוא מגיע לחזק את מפוני מאחז נתיב האבות, שפונו לקרווילות באלעזר הסמוכה. בביקור כזה, תשומת לב כזאת, היא מאוד מאוד חשובה לנו, בכלל כל הביקורים שהיו לאורך כל הדרך, של כל מי שבא לבקר אותנו, חיזק אותנו, ובוודאי שראש הממשלה מגיע לבקר אותנו, זה מחזק פי כמה. זה התחיל טוב, עם לא מעט מחמאות, אבל החשבון הוגש מהר מאוד. המדינה מנוהלת בידיים בטוחות וחזקות, עם הרבה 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 שכל ושיקול דעת שנמצא מאחורי הדברים הללו. יש לי עוד שלוש בקשות קצונות שקשורות להתיישבות. אחת זה הסדרת ההתיישבות. הבנתי שאין קפה חינם. כשבנט ושקד נוטשים את מפלגת הציונות הדתית כדי לא להיות כבולים בידי העסקנים ורבניהם, וכשהבית היהודי מנסה להתאושש ולבחור הנהגה חלופית, מגיע נתניהו לקצור את הקולות בגוש עציון. זה שלנו, זה יישאר שלנו, ככה זה היה צריך להיות, וככה זה גם יהיה. עכשיו קראנו את הקלה, זה נכון. אנחנו מדינת חוק. אנחנו כולנו כפופים בסוף להחלטות הבג"ץ. לפעמים אנחנו עובדים את זה, לפעמים לא, אבל נקבע מה שנקבע. והבית שהילד הזה גדל בו, הבית הזה נחרב. אבל לא חרב עלינו, עולמנו. כפי שאמרנו מיד, נבנה מחדש. מה שקם מפה, מה שנפל יש לי. לאורך שנים היוותה הציונות הדתית המשענת העיקרית של נתניהו. עכשיו, ערב בחירות קריטיות, יודע נתניהו שההבטחות לקהל הזה יכולות להדביק אותו אליו, ולא משנה מה יוחלט במשרדים ברחוב צלח הדין במזרח ירושלים. עכשיו אנחנו רוצים להיות עם עדכונים מחקירות ראש הממשלה. כפי שמסתמן, הדיונים על תיק 2000 יסתיימו כבר בימים הקרובים. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, זה פרסום ראשון שלך. האם לוח הזמנים המואץ הזה בתיק 2000 מסמן, מאותת גם על התיקים האחרים? בהחלט, מיכל, הזה, כמו שאת אומרת, תיק 2000, תיק השיחות מוזס נתניהו, הדיונים מתקדמים בקצב וצפויים להסתיים תוך ימים, אולי אפילו השבוע. מיד לאחר מכן, היועץ המשפטי לממשלה יישב ויקבל החלטה עם הצוות המצומצם או עם עצמו, בכל התיקים ביחד. הערכה היא שזה ייקח עוד שבוע, שבועיים. כלומר, לוח הזמנים מדבר על אמצע פברואר,
תוך 3 שבועות לקבלת החלטה בכל התיקים ביחד. ואפרופו תיק 2000, הוא נחשב תיק מאוד מורכב משפטית. נכון שרוב חברי הצוותים חושבים שניתן להעמיד לדין בתיק הזה, אבל כאמור מורכב, יש לא מעט קשיים וקושיות בעניין. ההחלטה בסופו של דבר היא לא הצבעת רוב, אלא החלטת היועץ המשפטי לממשלה. תמר, תודה. תודה. ושר החינוך בנט מגיב היום על חקירות ראש הממשלה ומחזק את הטענות של נתניהו. הנה קטע מדברים שאמר לפני זמן קצר. מנדלבליט לא בכוחו להחליף שלטון. היו אין ספור סיפורים של חקירות וכתבי אישום שנגמרו בכלום. כך בנט. עכשיו להקלטות ששופכות אור על תעלומת מותה של יסמין רז. גופתה של יסמין נמצאה לפני כשבוע מחוץ לבניין בחולון. במשטרה העריכו מיד שקפצה אל מותה, אבל עדויות חדשות שאנחנו מפרסמים הערב מחזקות את החשד שהיא דווקא נדחפה. בהקלטות שחושף כאן הערב כתבנו דניאל אלעזר, נשמעת יסמין זועקת לעזרה זמן קצר לפני מותה. הנה הדברים. מה גרם למותה של יסמין רז, צעירה בת 26, שנפלה ונהרגה בשבוע שעבר מהקומה השישית, ברחוב הזה בבניין המגורים בחולון? כל הרשויות קבעו בהתחלה באופן נחרץ שמדובר בעוד מעשה התאבדות. לחץ מסיבי מצד משפחתה על המשטרה ועדויות נוספות שאת מקצתן נחשוף כאן היום בפעם הראשונה, עשויות לחזק את החשד שאין מדובר בהתאבדות, אלא ברצח. קיבלתי עדות מהפרמדיק הראשון שהגיע לשטח. אחר כך בא השוטר, בא מישהי לשוטר, והפרמדיק שמע אותה אומרת לשוטר שהיא ראתה מישהו זורק אותה מהחלון. היא צרחה שמה, ואז שמעו את הבום. ולמרות שהוא שומע את העדות הזאת ממנה? הוא לא קובע כלום, הוא סתם ישר לא לקח מנה עדות. הוא לא עלה להם, תראה מי, מה, אתן לאף אחד לצאת מהבניין, תסגור, מה זה, זה מקרה דרגי, הלו, וזרקו מישהי מקומה שישית. בחצי השנה האחרונה הידרדר מצבה הנפשי וגם הפיזי של יסמין. הצעירה היפהפייה שגדלה במשפחה נורמטיבית ומבוססת, החלה לאבד ממשקלה. מקורביה מספרים שהתמכרה לסמים מסוג נייסגיי ואחרים, וטופלה במרכזי גמילה שונים. כל אלה וגם ניסיונות משפחתה לסייע לה לא צלחו בסופו של דבר. בשנה האחרונה ובתיווכו של אדם אחר החלה להתגורר בלי שנדרשה לשלם בדירה הזאת ברחוב יהושע רבינוביץ'. בדירה איתה גרו עוד 2 אנשים, אחד מהם בנה של בעלת הדירה נחה במצב קשה, והשני מבוגר שמסייע לו. זו לא הייתה דירה נורמלית, מספרים השכנים. דירת המגורים שימשה בפועל דירת סמים, שממנה בוקים רעשים דרך קבע, ואנשים מפוקפקים נראים באים ויוצאים מהדירה בלי הפסקה. התקשרה לאמא שלה כמה דקות לפני הזהו, והיא אומרת לאמא שלה, אמא, מרביצים לי פה מכות. אז היא אמרה לה, תתקשרי למשטרה. אבל גם השכנים שהיו רגילים לשמוע את הצעקות, נדמו ממה שקרה באותו היום. ההקלטה המצמררת הזאת שתשמעו מיד, הוקלטה רק 1.5 שעה לפני מותה, אחרי שהנוכחים בדירה ואדם נוסף שככל הנראה נמצא שם באותו הזמן, החליטו לגרש אותה בבושת פנים. הם זרקו את כל חפציה על המסדרון, והותירו אותה חסרת אונים. בבקשה, אני מבקשת ממך. תבוא, אני מחכה למטה. אני מורידה את הדברים למטה, אין לי איך לדבר איתם. לא רוצים. אני בחוץ, אני במסדרון, עד המעלית, אני לא יכולה... הנה, אחלה! אני נקיע את הכל, אני מסדר את הכל. איך אתה נקיע את הכל? מה את מאשרת פה? לא מאשרת. אני אביא לך משטרה. מה אתה רוצה? אתה אביא לך משטרה, אני מאשרת פה בשנים. תקשיב לי טוב, זה לא, אני לא ביום אחד, זה לא ברגע אחד. מה? לא ברגע אחד. ברגע אחד, אתה תמיע. שנייה, אני מביא לו מלא, אני לא אשתה. אורי, דבר. מהר. השיחה הזאת שבה הנשמעה קוראת לעזרה, מצטרפת לעדויות נוספות שהגיעו אלינו, המתארות את רגעי הסבל האחרונים שחוותה יסמין בחייה. רק לא יקבל מנה זה איץ. מתחרננים על החקת הזאת, אוי ואבוי לנו. יושבת עם הרגליים שלה, לחרנן אתכם. לא מכירים אותה? יש לה בושה? בערך בשעה 12:30 שמעתי אותה בטלפון צורחת, מספרת אחת הנשים שנתקלו בה במקרה. הוא זרק אותי מהבית והוציא לי את כל הדברים. אין לי איפה להיות, הוא עיקה אותי והרביץ לי. בואו תצילו אותי, בואו.
אותה עדה טוענת, אני לא מצליחה לישון אחרי המקרה הזה. אחר כך אכלתי את עצמי שלא הזמנתי את המשטרה. 5 שעות יחלפו מהרגע הזה ועד שטיפול מהמרפסת הזאת אל מותה. מה קרה שם באותם רגעים? מי ניסה לפגוע בצעירה שכל החיים עוד לפניה? את זה עכשיו תצטרך לברר המשטרה. קשה מאוד לשמוע, דניאל אלעזר, את הזעקה לעזרה. בכל זאת, המשפחה לחצה באיחור של כמה ימים. זה קרה לפני שבוע וחצי. המשטרה תבדוק עכשיו אם אכן יש חשד לרצח. נכון, אז אחרי שבאמת המשפחה מפעילה לחץ על המשטרה, ושם נחשפים בין היתר גם לעדויות שפרסמנו הערב, מחליטים לבדוק כיוונים אחרים, באמת גם חשד לרצח, אבל צריך לומר שהחשד הזה כרגע חלש, וזה עוד לפני שהתקבלו התוצאות של נתיחת הגופה מהמכון לרפואה המשפטית. גורמים שאנחנו משוחחים איתם אומרים שלפחות בשלב הזה, הסימנים, כמו העובדה שלא נמצאו סימני אלימות על גופה, כן מצביעים על כך שמדובר אולי במקרה מצער של התאבדות. כך או כך, במהלך השבוע הקרוב, משפחתה של יסמין צפויה להגיע לתחנת המשטרה, לפרוס את גרסתם ואולי לספק לחוקרים מידע נוסף שיכולים לשפוך עוד על המתרחש הזה, אבל בפני השוטרים עוד עבודת חקירה רבה מאומצת. אנחנו יודעים שמתוך 3 הגברים שנכחו פיזית בזמן הנפילה הזו למותה של יסמין, רק 2 מהם נחקרו, כשהבן אדם השלישי, אותו אדם שהמשפחה חושדת לגביו שהוא זה שדחף אותה, החוקרים עדיין אליו לא מצליחים להגיע. Okay. אולי אחרי שיחקרו אותו, נוכל לקבל עוד פרטים על מה שהראה שם. תודה רבה. הפרקליטות סוגרת את תיק חקירת מותה של מזל הדדי, עובדת בחברת לוייב, שנחקרה בפרשת הברחת היהלומים. הסיבה, אין חשד לפלילים, מדובר בהתאבדות. בעלה קובי מסרב לקבל את הקביעה, ואומר היום, החקירה הזאת גדולה על המשטרה. עורך דינו כבר הודיע כי יגיש ערעור. אוריה אלקיים והדס גרינברג מדווחים. אני עוד מעט חוזר הביתה, ואין לי מה להגיד לילדים. אין לי מה להגיד לילדים. אם אני לא יודע מה קרה לאמא שלהם, אז מה אני אגיד להם? קובי הדדי קיווה שיקבל היום סוף סוף תשובה מה קרה לאשתו ולהם 3 ילדיו, מזל, שהביא לנפילתה מהקומה העשירית בבניין משרדי חברת LLD ברמת גן לפני כחודשיים וחצי. אבל מבחינתו השאלות הקשות נשארו פתוחות. שאלתי שאלות ופשוט לא קיבלתי תשובות. פשוט, אחד הסתכל על השני ולא ענו לי. נגיד לך שאיבדתי את האמון? לא יודע. כאילו, אני לא מכיר את העולם הזה, זה פעם ראשונה שאני בא... ואני פשוט בהלם. היום הודיעה הפרקליטות כי היא סוגרת את תיק חקירת מותה של הדדי זיכרונה לברכה, משום שאין ראיות למעשה פלילי. זאת חקירה שהתנהלה מההתחלה. עם קונספציה משטרתית מוטעת שלא הייתה עבירה פלילית. ולכן יד ימין לא יכלה לכתוב את מה שיד שמאל קבעה מהתחלת החקירה. הפרקליטות הוסיפה כי מטעמי צנעת הפרט לא יפורטו כלל ממצאי החקירה. גם היום המשפחה מתעקשת כי מזי לא שמה קץ לחייה. אי אפשר להגיע לחלון הזה לבד, ממש קשה, וודאי שקשה לקפוץ מבלי שמישהו ידחוף אותך, בוודאי אדם שמתאבד לא לוקח את התיק איתו. אם היא לקחה את התיק בידה, היה לה גם חסר יד, כי יש לה תיק ביד, אז בכלל היה לה קשה להתאמץ ולהגיע לחלון הזה. הדדי, שהייתה מנהלת החשבונות בחברה של לב לוייב, נפלה ונהרגה סמוך לחקירתה בעזרה במסגרת פרשת היהלום השחור בחברה של לב לוייב. כאמור, כבר אז טענה המשטרה כי מדובר בהתאבדות. היא בנתה לעצמה חיים. הילד שלי הגדול צריך להתגייס, זה היה כל העולמה. כאילו, מה השטויות האלה? אנחנו באנו לחפש, חיפשנו בית, לעבור דירה, כאילו, דברים כל כך הרבה תוכניות, כל כך הרבה דברים, וכאילו, אין שום סיבה שיכולה לעשות דבר כזה, אין שום סיבה. בשבועות האחרונים רחפה האפשרות לסגירת התיק, היום כאמור התקבלה חותמת רשמית מהפרקליטות. אלא שמבחינת המשפחה זה לא סוף הסיפור, היא מתכוונת לערער על ההחלטה. בתקווה מבחינתה להגיע לחקר האמת. תיק פתוח מבחינת המשטרה. מכאן לקריסת בתי החולים ובשורה לא ממש מעודדת, המחלקה היחידה בארץ לטיפול בחולי השחפת בישראל נסגרת, וקטי דור, ראש תחום הבריאות, זה פרסום ראשון שלך, קטי. הנתון הזה משאיר אותנו חשופים לסכנות, לאן ינותבו החולים שהיו אמורים להישלח לבידוד.
נכון, מיכל, יש בישראל מחלקה אחת למטופלי שחפת, לחולי שחפת, בבית החולים שמואל הרופא, ומשרד הבריאות מודיע לפני כמה ימים, הן לבית החולים שמואל הרופא והן לבתי חולים אחרים, שהוא סוגר את המחלקה הזאת בעוד כמה ימים. בעוד כמה ימים צריכה לפרוש מנהלת המחלקה לגמלאות, ולכן אין רופאים אחרים שיחליפו אותה, אין רופאי ריאות שמתמחים בשחפת, ולכן סוגרים את המחלקה הזאת. הם יועברו לפי משרד הבריאות לבתי חולים אחרים. מנהלי בתי חולים כבר קיבלו את ההודעה הזאת, והם אומרים שאין להם מספיק חדרי בידוד לחולים האלה. הם צריכים להתמודד גם עם זיהומים, גם עם שפעת, גם עם חצבת, ועכשיו גם עם שחפת. אנחנו ביקשנו את תגובת משרד הבריאות. הם כמובן מאשרים את זה ואומרים, חולי השחפת המאושפזים במחלקה הנסגרת יופנו לבתי חולים אחרים, בהם יש חדרי בידוד מתאימים. אין חשש שהחולים ידביקו מטופלים בתוך בתי החולים. טוב, עוד נראה. תודה רבה, קטי. תודה. עכשיו למוסף כאן כלכלי, במרכזו תחקיר שמגלה ליקויים והסתרת מידע בוועדה שהוקמה לטיפול בעובדי הקור בדימונה שחלו בסרטן. עובד שחלה לפני 5 שנים חשב שהוועדה תקל עליו את קבלת הפיצויים, אבל בפועל קרה בדיוק ההפך, כפי שמגלה התחקיר הבא שמביא הערב צח שפיצן. מי העלה בדעתו שאנחנו עובדים בחומרים שהם קטלניים? לדעתי, התשומה של החשיפות למחלות מסרטנות ולא מסרטנות של העובדים הוא די משמעותי. הקור האטומי בדימונה נחשב מקום עבודה מבוקש, אבל במשך השנים הוגשו מאות תביעות של עובדים שטענו כי חלו בסרטן בעקבות עבודתם בקור. פרדי טוויל עבד בקור כבר בצעירותו. אני למדתי בבית ספר תיכון מקצועי, ואז הציעו לי, והגעתי לשם בתור עובד אחזקה. ומאז עד היום, כמעט 41 שנה, אני גאה מאוד במקום העבודה. מאוד. אני אוהב את המקום הזה. אוהב. בשנת 2013 חש טוויל ברע. קיבלתי כיף לב. עשיתי טינטור. הגעתי אחרי 1.5 חודש לקרדיולוג. ישר הטיסו אותי למיון. עשו לי כל הבדיקות המקיפות, ולצערי הרב גילו את מחלת הסרטן. חושך. חושך בעיניים. בשלב מסוים החל טוויל לחשוד שמקור המחלה בחומרים מסוכנים שנחשף עליהם בתקופת עבודתו בקור. אבל תשמעו מה אמר לו מנהל הקור הקודם, אודי נצר, כשחשב שטוויל עומד לפנות בעניין לערכאות משפטיות. אני חושב שאתה הולך לערוץ לא טוב. זאת אומרת, אתה רוצה לתקוף את האגרון, אז בבקשה. אני לא תוקף. אני לא תוקף. נשמע לי, ככה, אבל נשמע לי. אתה אומר, פקידים שלי, אתה אומר... הפקידים, כן, הפקידים, כן. אתה אומר רשלנות, הכל נשמע לי. הפקידים, אף אחד לא מתעניין בי, אף אחד לא שום דבר. אני בבית, לא עזרה. בשנת 2017 הגיעה המדינה להסכם פשרה ולפיו תפצה 170 עובדי הקור שחלו בסרטן. על פי ההסדר, עובדי הקור החולים, גם מי שאינם כלולים בהסדר, רשאים להגיש תביעות לוועדה מיוחדת, ועדת זוהר. הלכנו לוועדת זוהר, הצגתי את כל מה שאני צריך, וחיכינו. ועדה כזאת כנראה מבינה יותר מה שעסקנו שם. רצית גם להימנע מבית משפט, נכון? מבית משפט, שזה יכול לקחת המון זמן. לתדמתו של טוויל, הוועדה קבעה שמגיעים לו רק 6% פיצוי. זה מה שנתנו לי, זה מה אני שווה. בן אדם בתאון הדרכים. קבל 15-16%, הוא עובר אותי במה שהציעו לי. אני מעל 100%. מעל 100% שחולה מאוד מאוד מורכב.
בתוך הכור היה מקום עבודה דאז מאוד מאוד מזוהם. היו לנו הרבה פציינטים שמתו בגילאים יחסית צעיר בשנות ה-50 ומאוחרים שלהם, וזה היום גיל מאוד צעיר. לא מתים כזה ככה בצורה קבוצתית, אלא אם משהו מאוד חשוד יש בשטח. הטענות המרכזיות של טוויל כלפי הוועדה נובעות מכך שהוועדה מסתמכת על נתונים שמוסר לעקור הגרעיני, ולמתברר שהנתונים האלה לא תמיד מדויקים. לידי טוויל הגיעה הטבלה הזאת, שבה רואים את נתוני החשיפה שלו לקרינה במשך השנים. בטבלה יש רק בעיה אחת. טוויל כלל לא עבד בשנים 2014 ו-2015. טוויל חושש שהוועדה התבססה על הטבלה המוטעית. אין טעויות. Okay. יד מכוונת. הם אומרים שהטאג שלך כנראה נשאר בארון, ובארון הטאג נחשף לקרינה רדיואקטיבית, ולכן הטעות. אולי בערב הוא היה יוצא לטיול בחוצות תמ"ג. יכול להיות גם. אבל הבעיה העיקרית בנתונים שמסר הקור לוועדה קשורה בחומרים מסוכנים נוספים שטוויל נחשף עליהם. במסמך שהקור העביר לוועדה, הוא טוען שטוויל נחשף לחומרים מועטים. על אחד החומרים מצוין כי הדיווח הוא על סמך הזיכרון בלבד. מה זה זיכרון? מי הבן אדם? איפה חתימה שלו? מה שאתה אומר? האם אתה יכול להוציא מסמך בלי שאתה תהיה חתום עליו? גם בעל מקולת לא היה מקבל נייר שהבן אדם לא חתום עליו. ועוד ועוד מסמך של ועדה מאוד גבוהה בראשות שופט. ולכן אתה חושד שלא הגישו רשימה כמו שצריך. אני הייתי חשוף לכל החומרים. אני איש החזקה. שתבין. פוסחים מערכות, פוסחים משאבות, פוסחים צנרות. ושאני אומר להם, יש פה עלמות, יש פה שקרים, אנחנו לא משטרה, תגיש תלונה במשטרה. היו המון חומרים אחרים שאליהם נחשפו עובדי הכור. כל מיני חומרים טוקסיים שהיו בזרים על כל מקום עבודה. מאמבטיות שהתעדו, חומרים שדלפו לתוך הרצפה. המון מגע אורי, בגדי עבודה לא נקיים, ומי יודע מה, התנאים היו זוויתיים. בהקלטה המדהימה הבאה מסבירה מזכירת הוועדה לטוויל למה כדאי לו למהר ולקבל את הפיצויים המופחתים. המצב שלך הוא לא טוב, הרי אתה יודע את זה. אני לא רוצה ברדי, תקשיב. אני לא רוצה שיוותר מצב שחס וחלילה יקרה לך משהו ואתה תקבל פחות פיצוי ממה שהיום מציעים לך. כל פעם אומרת בנוכחות הילדה שלי, כדאי, תסגרו עם אבא, המצב שלו לא טוב. אם לא תיקחו, אז ירד לכם סכום. עכשיו זה הכסף, הכסף יסטיל אותי מהבור שאני צריך לרדת אליו. גם אם אני, את יודעת, עוד שעה אני אמור לעמוס לידך, אז לא תגידי לי דבר כזה. אני חוזר עם עוד פעם לב פסוע, כל פעם עם לב פסוע. הכסף כבר לא יעזור לפרדי טוויל, אבל קצת צדק, קצת הכרה של המערכת באחריותה, היו מנחמים אותו ולו במעט. בגדו באנשים שחלו כמוני, אנשים שהלכו לעולמם, אנשים שלא נהנו, לא הספיקו ליהנות. לא ילדים, לא נכדים. הכל נקטע. הכל.
מוועדת זוהר נמסר בתגובה. הוועדה מטפלת בפניות שהגיעו אליה בהתאם לכללים שאישרה ממשלת ישראל. מהוועדה לאנרגיה אטומית נמסר בתגובה. עשינו כל שביכולתנו כדי לעזור למר טוויל ובני משפחתו מתוך הכרה בתרומתו למדינת ישראל. לצערנו, מר טוויל דחה את כל הצעות הסיוע. הפיצוי שהוצע למר טוויל מבוסס על פרמטרים מקובלים מבחינה מדעית והוא מיטיב מאוד עם העובדים. איסוף הנתונים של מר טוויל נעשה על ידי עובדים מסורים שזה תפקידם ותחום התמחותם. בכל מקרה של אי ודאות לגבי איסוף הנתונים, אנו נוקטים גישה המיטיבה עם העובדים. נתוני החומרים המסוכנים לא התבססו על זיכרונו של עובד זה או אחר, אלא גם על רשימת חומרים שמר טוויל עצמו מסר במסגרת תביעה שהגיש לפני כמה שנים. עדיין במוסף הכלכלי שלנו, עוד לא נאמרה המילה האחרונה במלחמת הסחר בין ארצות הברית לסין, וליאל קייזר, אנחנו איתך, הנשיא טראמפ כבר מסמן מטרה חדשה, הטלפונים הסינים. ערב טוב, מיכל. אמנם באמת נראה שהוא מצליח לריב עם כולם, אבל בכל זאת, שימי לב ליריבה החדשה שנשיא ארצות הברית טראמפ מסמן בתקופה האחרונה, ענקית הטכנולוגיה הסינית וואוי. הניו יורק טיימס מדווח שנשיא ארצות הברית מחריף את הטון נגד החברה, ובימים אלה הוא מפעיל לחץ על מדינות רבות כמו בריטניה, גרמניה ופולין להחרים אותה. אז למה טראמפ מוטרד מהחברה? הענקית הסינית מובילה את המרוץ העולמי להקמת תשתיות רשת הסלולר דור 5. הרשת שתאפשר לכולנו להוריד מידע לנייד במהירות שאנחנו עדיין לא מכירים, אבל גם ובעיקר תשמש בסיס לפיתוחים טכנולוגיים עתידיים, כמו ערים חכמות, בתים חכמים, מכוניות חכמות ומערכות תקשורת בין תעשיות. האמריקאים רואים ברשת הזאת חלק משמעותי ממרוץ חימוש חדש, ומזהירים שהרשת של וואוי הסינית עלולה לשמש לריגול ממשלתי. למרות ההצהרות המפחידות מארצות הברית, לפחות בשוק הסלולר, בוואוי מתעקשים לשדר עסקים כרגיל, ועוד הרבה יותר. רק בשבוע שעבר סימנה החברה יעד והצהירה, עד סוף השנה הבאה וואוי תעקוף את סמסונג, ותהפוך ליצרנית הסלולר הגדולה בעולם, וזה אחרי שלפני כחצי שנה הדיחה את אפל מהמקום השני. ב-2018 וואוי מכרה יותר מ-200 מיליון מכשירי טלפון, זינוק של לא פחות מ-30% ביחס ל-2017. אז בפעם הבאה שאתם מתלבטים איזה סמארטפון לרכוש, בין בחינה של איכות המצלמה לקצב ההורדה, רק קחו בחשבון שאתם גם בוחרים צד במלחמת הסחר בין המעצמות. רשמנו. עדיין במוסף, איך הפך אהוד ברק לכוכב המסקרן של תעשיית הקנאביס הישראלית? יממה אחרי שהממשלה אישרה את יצוא הקנאביס הרפואי, הוא מתראיין היום על התפקיד החדש שלו כיור חברת גידול קנאביס, וגם צופה שישראל תהפוך לשחקן מרכזי בעולם בתחום הזה. עמית עומר, כתבת התחום הכלכלי, פגשה אותו. הממשלה אישרה אתמול את יצוא הקנאביס הרפואי, ובחברות הקנאביס הישראליות חוגגים. אבל הבשורה הזאת קדמה שנה וחצי של סחבת שמעיבה על השמחה. ישראל מאבדת מהיתרון שהיה לה, הכסף מגיע למדינות אחרות. הוא לא יושב ומחכה להיכנס לישראל. אני קודם כל רוצה להחמיא לממשלה על קבלת החלטה. אני מסתכל קדימה, לא אחורה. אהוד ברק, לשעבר ראש הממשלה, הפתיע כשנכנס לפני מספר חודשים לתחום הקנאביס הרפואי, בתפקיד יושב ראש חברת אינטרקיור, חברת האם של קנדוק, שמספקת כיום קנאביס רפואי לחולים בישראל. אני מחיים לא שאפתי ולא נשפתי ולא שמתי מתחת ללשון. אנחנו צוחקים תמיד שפרנד ופמילי יקבלו כמה גרם בראש שנה וכמה גרם בפסח, אבל זה כמובן לא נכון. היום הוא מתראיין לראשונה על הנושא, ובשיחה עם כאן חדשות, משתדל להיות אופטימי. יש הדבר הזה פוטנציאל עצום. אני פגשתי את הקנדים. הם הקדימו אותנו בגיוס כסף, הם רכבו על החלום בצורה יותר יעילה, כי בקנדה מותר למכור חופשי. אבל ישראל יש לה יתרונות עמוקים מאוד. אנחנו בקנדוק מטפלים בפציינטים אמיתיים במשך 10 שנים, דבר שאיננו בקנדה. במשרד האוצר בונים על סכומים גבוהים שיגיעו לקופת המדינה, אבל היצוא צפוי להתחיל בפועל בעוד כ8 חודשים במקרה הטוב. בינתיים החברות הישראליות ממשיכות לפזול החוצה. אז חתמתם הסכמים גם עם חברה קנדית וגם עם חברה אירופאית על בעצם ייצור שם, בשוק המקומי שלהם. זו איזושהי תוכנית מגירה, זו שאתם מתכוונים לנתב את רוב הפעילות שלכם לחול. אנחנו מתכוונים לנוע בכל הכוח בארץ, להיות מסוגלים לעשות חלק מרכזי ברגע שהייצוא יהיה אפשרי, היות ולא ברור מה יהיו בדיוק הכללים באירופה, ואנחנו חייבים להיות כבר ב-2019 לגדל באירופה, ואנחנו בהסכמים מתקדמים על גידול. מרגע שהחברה הודיעה על פעילותה לתחום הקנאביס, תשואת המניה עלתה בלמעלה מ-1,000%.
מי שבינתיים מרוויחות בוודאות מההתלהבות הן חברות הקנאביס הישראליות. כיום נסחרות בבורסה בתל אביב 17 חברות שונות העוסקות בתחום. המניות של רובן הגדול רשמו זינוקים אדירים. אני לא קניתי מניות, לא קונה מניות, ופעם בעבר רחוק קניתי קצת והפסדתי, ומאז יש לי שריטה במוח. אבל היתרון גם בתוך החברות הישראליות, מכל החברות הישראליות, יש בסך הכל 4 שיש להם רישיון מוכח לגדל על בסיס התקינה או הסדרה החדשה. ובזמן שאצלנו השימוש בקנאביס לצרכים רפואיים בלבד, הפך לנושא שבממשלה מעודדים רק בשנים האחרונות, בעולם עוד ועוד מדינות כבר מקדמות מדיניות של לגליזציה, קנאביס לכל. אם באמת, כמו שטוענים הטוענים, קנאביס הוא לא יותר מסוכן מאלכוהול, שהוא לגלי בכל המקומות, אז יכול להיות שאפשר לעשות לגליזציה. כי מבחינה עסקית אני לא כך מתעניין בזה. קודם כל, קנדוק לא שם. כשאירופה תעשה לגליזציה, נניח תוך כמה שנים של קנאביס לבילוי, וארצות הברית תעשה את זה בכל המדינות, אז יהיה גל עצום שמי שיש לו את היכולת לייצר מהר, יעשה כסף. אהוד ברק צופה לתחום הקנאביס עתיד מזהיר. אבל כשהבחירות ברקע אי אפשר שלא לתהות, כמה זמן הוא עוד יהיה חלק ממנו. האם תישאר יושב ראש האינטרקיור אחרי 9 באפריל? לא, אני מלא תוכניות כרימון. אני רוצה להגיד כתפרחת של קנאביס, אבל מלא תוכניות כרימון ל-10 באפריל ואילך. אני לא יכול להוציא מכלל אפשרות אם ייווצר האיחוד כוחות, אז יכול להיות שאני אמצא עצמי נאלץ גם להיכנס לתוכו. אבל כרגע זה עוד לא קרה, ואני פעיל בכל הכוח כדי שאינטרקיור וקנדוק יהפכו לחברה המובילה. זה יהיה טוב לפציינטים, וזה יהיה אפילו טוב לחברה וטוב למס הכנסה בישראל. מכאן לפרק השני בסדרת הכתבות שלנו, חוק בלי סדר. בשביל כל משפחה שנפלה קורבן לפשע, התיק המשטרתי הוא עולם ומלואו, אלא שהתובעים המשטרתיים מתמודדים עם אלפי תיקים בכל שנה, ובמקרים לא מעטים הם נאלצים להגיע להסדרי טיעון. שלי טפיירו הצטרפה לשניים מהם בשבוע עבודה שבו ניסו לעשות צדק, לא תמיד בהצלחה. בוקר טוב. העבודה פה היא אינטנסיבית. יש פה אלימות חמורה. יומיים לפני הוא השתחרר רק מהכלא, על אותם עבירות. יש לנו כאן את הארגז. אחד ריצה מאסר אחרון שלו בין 54 חודשים. קיבלתם הצעה. אתה יודע שאם העיתון יצא לשופט ייתן לי פחות, ברור. מאחורי מאות אלפי תיקים פליליים שנפתחים בכל שנה בישראל ועשרות אלפי כתבי אישום שמוגשים לבית המשפט, עומדת מחלקת התביעות של משטרת ישראל. צהריים טובים. בפעם הראשונה נספק הצצה נדירה למה שנחשב לקודש הקודשים כאן במחוז תל אביב. ניסיון להבין כיצד מתקבלות החלטות שמשפיעות על כולנו. מה יש לנו פה? זה תיק אלימות במשפחה. יש לי פה הקלטת משלט למוקד 100? כן. שאלה של המנים? בעלי לפני יומיים משתחרר, ומאיים מתקין עליי, ופחד להיות הבית. לא בכל תיק, אתה יודע, יש לך 101 אלף חיזוקים, אלא הרבה פעמים זה גם גרסה מול גרסה, ובאמת צריך לראות אם מאמינים או לא ולמה. אז אני, לפי הקלטת משלט שהיא בוכה והיסטרית והשכנה, אני מאמין לה. אני כותב לך את הנקודות, והתיק הזה יוגש כתב אישום כבר היום. זה מקרה קלאסי של מישהו שרק יצא מבית סוהר. בגין עבירות דומות, ובעצם ממשיך לבצע עבירת איומים, סכין. אז איך זה קורה? לפעמים גם הרתעה לא עוזרת. עכשיו, נשים, במקרה הזה אשתו, מוצא את עצמו קורבן, פעם אחר פעם. וברגע שאנחנו פוגשים בכאלה תיקים, למעשה המתלוננות הן באמת, היא חסרת אונים. אין לה מה לעשות. בעלה ייכנס לכלא עוד פעם וייצא והמשיך לפגוע בו. אנחנו כן נבקש להרתיע אותו יותר, ומה לעשות שההרתעה זה עם מאסר ממושך. אבל זה לא תמיד בידיים שלכם. ברור, ברור, זה בידיים של בית משפט. 90% מכתבי האישום מטופלים על ידי התביעה המשטרתית. אם אני מותח קו ברור, רוב התיקים בבתי המשפט השלום מטופלים על ידי התביעה המשטרתית, ו10% מהתיקים מנוהלים בבית המשפט המחוזי על ידי פרקליטויות המחוז. אז בקיצור, אז מחר יש את הדיון. צריך להחליט מה לעשות.
תיק מגיע, מקבל טיפול הצמדה לתובע, עובר אישור ממונה, או נגנז, או נשלח להשלמה, או מוגש כתב אישום לבית המשפט. זאת אומרת, חלק גדול מהתיקים מעלי אבק, חלק גדול מהתיקים... אין פה שום אבק. את מוזמנת לראות. אחר כך מה שקורה בבית המשפט, זה תלוי הרבה דברים. זה תלוי אם זה הולך להוכחות, זה תלוי אם הנאשם מאותר, תלוי אם יש התליית הליכים. זה הולך להרבה מאוד נתיבים. המטרה שלנו, כשאנחנו שלחנו, הגשנו כתב אישום לבית המשפט, הוא שיש ראיות טובות, צריכה להיות הרשעה בסופו של דבר. את כל התיקים הלא טובים, את התיקים שהם בעייתים ראייתית, אנחנו מנפים ומסננים קודם לכן. אז מה עומד מאחורי המונח היבש הרשעה בתיק פלילי? מלבד אין ספור ראיות וממצאים, יש גם לא מעט תחום אפור. דינמיקה ויחסים מורכבים בין סנגורים, תובעים, שופטים ומה שביניהם. אדם הוא אדם, וברור שהוא מושפע גם אפילו בתת מודע. אבל ברגע שאנחנו מודעים לכל הדברים האלה, אנחנו לא נותנים ומנסים לא לתת שום השפעה זרה על החלטות שלנו. יש לך, את כתובעת, אנחנו רואים את זה לא מעט פעמים בכל מיני תיקים, שהם מעדיפים שופטים מסוימים. יודעים שיש אולי שופט שקצת יותר מחמיר ואחד שיותר מקל, אבל לנו אין שום סיי בעניין הזה. השופט של המוקד הוא זה שמחליט למי התיק יהודה, ויש בערך 10 שופטי הוכחות, ואנחנו מתכווננים בעצם. לבית משפט אין כעס. גם על הסניגורים אין כעס, כי איפשהו כולם יודעים שזה סוג של משחק. יכול ומדי פעם יש טעויות, אבל נעשות בתום לב. ואני, בתפקידי כממונה, כשאני רואה תובע צעיר מנהל תיק, אני בין היתר בוחן גם את ההתנהלות שלו. זה גם חלק מהעניין, כל המערכות יחסים, כל הרגישויות, כל האינטראקציות, זה מה שמעניין, זה מה שמיוחד, זה מה שמשתנה כל הזמן. השיקולים הזרים לא נכנסים פה. כך במסדרונות בית המשפט נרקמים להם מסעים ומתנים להסדרי טיעון. כל זרם, המסקנות, תיקנו כתלת הראשון, ידוח, הורשעו ותיקים למסע הסתיים. סוג של ברירת מחדל בחלק גדול מהתיקים, שאליה יעדיפו כל הצדדים לשאוף. בואו, כמה דקות נתחיל עם הפגישות, בסדר? כמה דקות אני אקרא לכם. היא תעיד עכשיו, היא עוד מעט תעיד המתלוננת. איפה היא בכלל? לא, לא, היא פה מסתובבת, היא תעיד, יש לי מידע. ההסבר שקראת, זה כולל, תקשיב, זה תוך התחשבות בעמדה שלה. דברים לא השתנו. אבל אפשר לעשות אולי, תקרה, יש את התיקונים של כתב האישום, אפשר אולי לעשות הקבלה, תקרה שהיא נורמלית, שאפשר לחיות איתה. קיבלתם הצעה. כי השופט עצמו... לא טוב שהם מצאתי עם פתוח, חבל הזמן. אתה יודע שאם העיתון יצא לשופט איתה לי פחות, זה ברור לך. יש תיקים ויש תיקים. יש תיקים שמבחינתי אני אתן משקל משמעותי לקושי ראייתי, וכן נגיע להסדר. מצד שני, יש תיקים שמבחינתי הם עבריינים מועדים, רצידיביסטים, שאני כן אקח איזשהו סיכון מסוים ונהל איתם עד הסוף. זה סיכון שאני לוקח בתור תביעה, זה פר תיק, פר נאשם. יש הרבה פעמים שאתה מתפשר למרות שאתה יודע שרוב הסיכויים שהבן אדם עשה את זה, רק שאין לך מספיק ראיות? ברור. יש הרבה פעמים שאני יודע שאדם ביצע את העבירה, אבל אני לא יכול להוכיח אותה לצערי. אז כן, אני מתפשר. בסופו של דבר, גם אם אני לא אתפשר, הבן אדם יזוכה. למרות שיעור הרשעה בלתי נתפס במדינת ישראל, העומד על 98%, יש גם זיכויים. כמה מהם נובעים מהתנהלות פסולה של גורמי החקירה, כלומר משטרת ישראל, שלא פעם סופגת ביקורת שיפוטית. בתיקים שהם בשוליים, שנעשו פעולות אולי לא ראויות, כמה זה מחלחל אלייך? כל הערה של בית משפט, בכל תיק, בטח ובטח תיק של זיכוי, אנחנו נותנים לזה פוקוס רחב ביותר, בודקים האם היה איזה קשל ביחידה החוקרת חלילה, או לפעמים, ורוב הזיכויים על עניין של מהימנות, דברים שלא יכולנו לצפות, שינוי גרסאות של עדים שפתאום מגיעים לבית המשפט והם מועינים. יש לי בעיה עם מערכת המשפט. קצת קשה לי להאמין להם. לא רואה את הצדק. לפי מה שקורה בגזרי הדין, בית המשפט מרחם יותר על הפושעים מאשר על הקורבנות.
לא מעט נפגעי עבירה מרגישים לו אחת שהמערכת לא ממש רואה אותם. ימים אחדים כאן במחלקת התביעות של המשטרה ממחישים את העומס והתנאים הבלתי רגילים, שבהם נאלצים התובעים לעמוד בכל יום עבודה ובכל תיק, שמאחוריו עומד עולם ומלואו. על אף כל העומס הזה, שלפעמים הוא יכול להיראות קצת יותר מדי, יש בו המון עניין. אני 19 שנה במערכת, כל יום אני נחשפת לסיפור אחר, סיפור חדש, מורכבות אחרת. קורבן עבירה שבסופו של יום לא מרוצה מסיום ההליך, מאופן סיום ההליך, איפשהו משאיר אותי עם תחושה קצת חמוצה. ובגלל זה יש חשיבות מאוד גדולה להסביר לקורבן העבירה ולקבל את עמדתו לפי חוק זכויות נפגעי עבירה קודם להסדר. עכשיו, יש מערכת שיקולים שלמה שאנחנו לוקחים, ומבחינת קורבן העבירה הוא לא רואה אותה. הוא גם חלק מהדברים לא יכול להיחשף אליהם. לצד העומס והאינטנסיביות, לעתים רואים העבריינים בתובעים עצמם כתובת של ממש לחסם. אדם שאיים על רופאים, שאני חקרתי אותו נגדית, הוא על הדוכן, באמצע חקירה נגדית בפני השופט, אמר לי משהו בסגנון, אם תמשיך בקו הזה, אני אדאג לשתות לך את הדם. זה לא סתם איום, זה קצת מעבר. המלל הזה כן הלך איתי איזושהי תקופה מסוימת. זה כן קצת חידד לי מול איזו אוכלוסייה אנחנו מתנהלים, כאלו שלא פעם אין לה גם מה להפסיד. דרך אגב, האנשים הכי מסוכנים זה אלו שאין להם מה להפסיד. בפרק הבא... אנחנו ממשיכים לסבול. אני מרגישה שאני נלחמת עם תחנת רוח. אם בית משפט היה מקבל החלטות ומתחשב בקורבנות העבירה, לא הייתי פה. אני לא חסיד גדול של ענישה מחמירה, אלא אם כן אין ברירה. נהג שנוהג תחת השפעת אלכוהול בשבילי, הוא רוצח. זה מה שצפוי מחר. עוד בחדשות היום, אלימות קשה, 19 עצורים ונזקים רבים. תמונות קשות מאוד הגיעו בסוף השבוע מכפר מנדא שבצפון. אמנם הבחירות לרשויות המקומיות הסתיימו לפני 3 חודשים, אבל התוצאות בכפר מציטות שוב ושוב קטטות המוניות. כתבנו בצפון חן ביאר עם תמונת המצב הנפיצה. פעם אחר פעם הופכים בחודשים האחרונים רחובות כפר מנדא לשדה קרב. הנשק העיקרי כאן הוא הזיקוקים, אבל משחקים תפקיד גם בקבוקי תבערה ואבנים. התחילו לזרוק מנטוב ואבנים וזיקוקים. היו זורקים בלונים של גז. אני כמו מלחמה בסוריה. חשבתי שאני בסוריה, בחלב. אתה לא יכול לעשות כלום. הנזק לבתים ולכלי הרכב יכול להגיע למאות אלפי שקלים לכל משפחה. הייתי המטרה. אנחנו בבית 4 קומות, 8 יחידות דיור, 4 דירות ניזוקו, ואנחנו עכשיו נמצאים בחדר של, שהיה בו 2 תינוקות. בנס הם יצאו מהשריפה הזו שהייתה בו. בלגן שלם, אנחנו לא שרפנו להם את הבית בכלל, הם התחילו, בוא תסתכל על המכוניות, תסתכל איזה נזק, התחילו בבלגן הזה. תסתכל, זה אותו אחד. זה כאן, ליבוע כאן, זה גם כאן. זה בלגן, זה. תגיד איזה אבנים, הנה האבנים בתוך האוטו. הסיבה לאלימות החוזרת נעוצה בבחירות לרשות המועצה המקומית לפני כ3 חודשים. בחירות שהוכרעו בפער של 26 קולות בלבד, ומאז הן עומדות במוקד חקירת משטרה בחשד לזיופים. גם בית המשפט העליון צפוי לדון בעתירה המבקשת לפסול אותן. אני יודע שאני לא עשיתי שום זיוף. אני לא נתתי שוחד למישהו. אני הייתי איש של שלום בתקופת הבחירות וגם אחרי הבחירות. אני לא נתתי כסף, לא איימתי על אף אחד. החבל קרוב מאוד לצברו כי הוא מעורב בעסקאות בחירות וזיופים באופן אישי. הוא מרגיש שהאדמה רועדת תחתו, הוא מנסה בכל דרך אפשרית לייצר בעיות, על מנת כאילו לייצר הוד תקשורתי.
וכך המחלוקת הזו הפכה את כפר מנדה להר געש שלא אחת גם התפרץ. יותר מ-300 תושבים כבר זכו בחודשים האחרונים להכיר מקרוב את חדרי המעצר. המשטרה מצאה עצמה לא פעם חוצצת בין מחנות המתפרעים. אבל בזמן שההליכים מבשילים לכתבי אישום, אומר ראש המועצה, עבדה ההרתעה ועבד החוק. הם מפקירים את השטח. אני לא רוצה שאנשים, קרובי משפחה מטעמי, יתמדדו עם המחבלים האלו. מי שמשלם את המחיר, כמו תמיד, אזרחים חפים מפשע, ובמקרה הזה, גם בעלי העסקים. אני מכפר מנדה ומתפייש, כי לא צריך להגיע למצב הזה. אנשים מבחוץ לא נכנסים לכפר, עזרים. ויש להם, הם מסתכלים בעין אחרת, וזה לא טוב לנו, מבחינת כלכלית. גם מערכות בחירות קודמות בכפר מנדה יידרדרו לאלימות, אבל הפעם כדור השלג הזה ממשיך להתגלגל כבר כמה חודשים, ולא ברור מי יצליח לעצור אותו. פרשת שוחד חדשה נחקרת ומביכה את שירות בתי הסוהר. איש סגל בכיר נעצר בחשד לקבלת טובות הנאה מאסירים תמורת שיפור בתנאי מאסרם. עמו נחקרו 4 אנשי סגל בחשד למעורבות, והמידע הזה הגיע ממודיעין שירות בתי הסוהר, כפי שמדווח כתבנו לענייני משטרה, רועי ינובסקי. היחידה הארצית לחקירות סוהרים בלהב 433 עצרה היום קצין מודיעין בדרגת רב קלאי בחשד לעבירות חמורות, קבלת שוחד מאסירים פליליים. המשטרה חושדת כי הוא קיבל טובות הנאה מגורמים הקשורים לאסירים, ובתמורה קידם עניינים הקשורים עליהם. המידע הראשוני למשטרה בא מתוך שירות בתי הסוהר. לפני מספר חודשים עלה חשד בשירות בתי הסוהר לעבירות של טוהר המידות אצל איש סגל בכיר שלנו בבית סוהר בדרום הארץ. הרבנו את המשטרה שהחלה בחקירה סמויה, שהיום הפכה לגלויה. לתפקיד קצין המודיעין בכלא יש השפעה רבה על תנאי האסירים. הוא יכול להשפיע על חופשות אסירים ועל הטבות אחרות. עמו נחקרו היום 4 אנשי סגל נוספים בחשד למעורבות במעשים. זה מקרה חריג, חמור. כמובן שהוא לא מעיד על כלל המשרתים בשב"ס, ו... עם העובדה שקשה לנו שאי סגל שלנו חשוד במעשים כאלה, אנחנו שמחים שגילינו בזמן את התופעה הזו, ואנחנו יכולים גם לעצור אותה. החשד הוא שגורמים מחוץ לכלא, הקשורים לאסירים, נתנו טובות הנאה שוות כסף לחשוד המרכזי. בית המשפט העריך את מעצרו ב7 ימים, צו איסור פרסום הוטל על זהותו. הוא מכחיש בתוקף קבלת טובות הנאה, כספים וכולי, במסגרת תפקידו כקצין מודיעין, העבודה היא כך ותן. תקופת המעצר הארוכה התבקשה בין היתר בגלל החומר הרב שאספה המשטרה בשלב החקירה הסמויה, והוא יותח בחשוד השבוע. בינתיים דווקא מי שמופקד על היבטים רבים במתקן כליאה, ימצא את עצמו באופן חריג בתא המעצר. פרטים חדשים נחשפים היום על רצח האחיות לילי ופרחיה בארגנטינה וגם על הימים שקדמו לו. החשוד במעשה גלעד, בנה של פרחיה, מסרב לשתף פעולה עם חוקריו ופותח בשביתת רעב. בשיחה עם כתבתנו ורד פלמן, אומר היום דובר המשטרה בארגנטינה, אם לא יתגלה המניע, יהיה קשה מאוד להרשיע את החשוד. הנה הדברים. זה כמובן דבר שלא עולה על הדעת שבן ירצח את אמא שלו. יומיים אחרי שנמצאו גופותיהן של לילי פרג ופרחיה סרוסי בביתו של גלעד בנה של פרחיה בארגנטינה, מתייצב משה פרג אחיהן של השתיים ומספר על הטרגדיה המשפחתית. משה מתאר בפרטים כיצד אחיינו גלעד, בחור שהוגדר בפיו גאון, היה להגדרתו בתוך עשור לפסיכופת. גלעד, בן 37, הוא אדם בעל אינטליגנציה גבוהה במיוחד, גאון של ממש. בצעירותו הוא היה תלמיד מצטיין, ובהמשך סטודנט מצטיין לתואר ראשון ושני בטכניון. גלעד עבר לארגנטינה לפני כעשור לאחר שסבו נפטר, מצבו הנפשי יידרדר והוא הסתבך בחובות הימורים בארץ. הוא הגיע לארגנטינה והחליט לפתוח עסקים שונים. בחברות שהקים, רשם את פרחיה כבעלת מניות שנייה. בניגוד למה שפורסם בעיתונות בארגנטינה, לפרחיה לא היה שום קשר לחברות אלה, לא לבעלות אמיתית עליהן
ולא לניהול שלהם. שבוע לאחר היעלמותן של לילי ופרחיה הגיע משה למנדוסה. מדובר באדם חלש שחי כמו הומלס במגרש שקנה, מגדל 30 חתולים, מתקיים על 200 דולר בחודש שפרחיה שולחת לו. משה התחיל לפקפק בגרסתו של אחיינו, לפי הלילי ופרחיה יצאו מביתו ונעלמו. המשטרה בדקה את שלושת המצלמות לאורך כל היום והלילה ללא תוצאות. בשיחה מתוחה בינינו שאלתי אותו, האם החתולים חשובים יותר מאשר העזרה לשוטרים למצוא את אמא שלו? הוא ענה, תשובה מצמררת, החתולים חשובים לי יותר מאמא שלי. במשטרה בארגנטינה נמשכת חקירת הרצח. מנתיחת גופותיהן של השתיים עולה כי אחת מהן ניסתה להיאבק ברוצח. We have two bodies, no? We cannot determine that which one is the Priya and which is Lily. One of the bodies has three gunshots in the body. Now, the other body had a lot of violence, like kicking, person kicking another, and had some signs of the tent, like the woman trying to take him out of the body, okay? גלעד הוא עבר לבית כלא מרוחק ופתח בשביתת רעב. הוא אינו משתף פעולה עם חוקריו. And I don't think he's going to cooperate now. We can condemn Jill without the motive. פרחיה המשיכה לתמוך בגלעד, תמיכה כלכלית עד יומה האחרון. אך משה אינו סבור כי המניע לרצח הוא סכסוך כספי. הוא פסיכופת. אני רק יכול להניח שמדובר במשהו שהתלקח באותו רגע. ובאוסטרליה, שם חייתה לילי ב-20 השנים האחרונות, נותר ג'ון בן זוגה, וכך הוא מספר עליה. He won't go away. I just miss her. And it's just, it was a lovely person. I didn't have too much to do with Pahir as much, obviously, as what I do with Lily. But Lily was a beautiful soul, and I'll be probably never find someone as lovely as Lily again, actually. ילדיה של פרחיה מתכנסים בעצמם, מתקשים לעכל את הבשורה, שאחיהם הוא שרצח את אימן ודודתן. כעת הם ממתינים להבאת גופותיהן של לילי ופרחיה למנוחת עולמים בישראל. מהסיפור הקשה הזה נלך למקום אחר באווירה אחרת. האם הרשת החברתית הגדולה בעולם תהיה מוכנה בזמן למערכת הבחירות בישראל? פייסבוק הודיע היום כי תחסום את האפשרות לפרסם מודעות פוליטיות אנונימיות בתשלום, בשורה שאמורה למנוע התערבות זרה בבחירות. ועמיחי שטיין, כוונות לחוד, השאלה האם המטרות של המהלך הזה אכן יושגו? אז כן, מיכל, על פניו ההחלטה בעצם לייצר כלי שאמור להגיד לנו כל מודעה פוליטית למי היא שייכת, זה דבר שאמור למנוע מעורבות של גורמים זרים בבחירות. העובדה שכל מפלגה תצטרך למנות איש קשר, דרכו ניתן יהיה לוודא האם המודעה שלהם, בסופו של דבר לכאורה, שוב, אמור לנטרל את המעורבות הזרה, אבל יש פה בעיה. קודם כל התאריך. בפייסבוק אומרים שזה אמור להיות מושק במרץ. מתי במרץ? אולי 31 במרץ? נזכיר הבחירות ב-9 באפריל. כלומר, ייתכן שזה יושק בסך הכל 10 ימים לפני הבחירות. בעיה אחת, זמן מאוד קצר. דבר שני, לא בטוח עד כמה המנגנון נפעל בצורה מהירה. כלומר, עד כמה מהר זה יחסה את כל המפלגות ואת כל הפוליטיקאים בישראל. והנקודה השלישית, הכלים האלה לא אמורים לפתור את בעיית הבוטים והחשבונות המזויפים והדפים המזויפים. אותו דבר שמישראל חוששים שהרוסים גם בעבר השתמשו בו כדי להתערב במערכות בחירות במדינות זרות. כלומר, הכלי הזה אולי בצורה מסוימת ינטרל בעיות מסוימות, אבל פתרון מלא לבחירות, אולי רק בבחירות 2023. עוד רחוק היום. תודה רבה, עמיחי. 106 ימים לתחרות האירוויזיון. הערב קיבלה תל אביב רשמית סוף סוף את המפתחות לתחרות מהמערכת של השנה שעברה ליסבון. באירוע חגיגי הערב גם נערכה הגרלת חצאי הגמר, ושני נחשוני בתל אביב. את היית שם, שני. ישראל תשתתף בחלק הראשון וגם עולה אוטומטית לגמר. ערב טוב, מיכל. זה ערב מאוד מאוד מרגש לחובבי האירוויזיון באשר הם. זוהי אכן יריית הפתיחה הרשמית הראשונה של תחרות האירוויזיון בישראל. לא מזמן נגמרה כאן הגרלת חצאי הגמר. צריך להגיד, ישראל היא מבין המדינות שעולות אוטומטית לגמר, ולכן החשיבות של ההגרלה הזאת בעבור ישראל היא רק בעצם באיזה חצי גמר אנחנו נצביע, ובאיזה חצי גמר בעצם יראו את הקטע שלנו. אז בהקשר הזה, מדינת ישראל תופיע
חצי הגמר הראשון ב-14 במאי, ישודר כמובן אצלנו בכאן 11. חוץ מזה, מה שקרה כאן הערב, טקס חילופי המפתחות בין סגן ראש עיריית ליסבון לראש עיריית תל אביב רון חולדאי, וכל מה שהתרחש כאן הערב הזה בכתבה שהכנתי. Ladies and gentlemen, it's official. The Eurovision Song Contest is officially moving to Tel Aviv, Israel. זהו זה, הערב זה רשמי. סגן ראש עיריית ליסבון הגיע לתל אביב והעביר לידי ראש העיר חולדאי את מפתח העיר המארחת. Good evening. I'm sure that like Netta Barzilai, Tel Aviv will also preserve and enhance the legacy of the Eurovision and its fundamental role for multiculturalism and the celebration of the union between peoples and people. בטקס שנערך במוזיאון תל אביב לאומנות, חגגו היום אירוע ראשון מרבים שילוו את תחרות האירוויזיון. All of us are really excited that the contest once again got back here and that we can make another great addition here. I was here when Eurovision Song Contest was hosted in Jerusalem in 1999. And what I brought from that edition was all the warm feelings I got with from all the people here in Israel. Every person I ever met calls me with only one request. Mayor, can you please give me tickets for the show? תחרות האירוויזיון מאפשרת לעיר המארחת להציג בפני המוני התיירים שיגיעו הנה את פניה היפות. בעיריית תל אביב מודעים לכך היטב ומכינים להם חוויה שלא ישכחו. העיר נערכת במרכז הירידים כדי לארח את האירוויזיון, בהחלט דורש מאיתנו הרבה תשומת לב, כדי שבסופו של דבר הקופסה הזאת של הטלוויזיה תשדר היטב ותראה את הצד היפה של ישראל ושל העיר תל אביב יפו. עכשיו נשאר רק לבחור את הנציגות הישראלית לאירוויזיון ולצאת לדרך. התחרות כולה תשודר אצלנו בכאן 11. מה קורה אם זוכים גם השנה ויש עוד אירוויזיון? תגישו מעמדות שוב? כל אחד מעובדי העירייה כתב שני מכתבים שהוא מתכוון להגיש לבוס שלו ב-19 במאי. במידה ולא זכינו, מה שאנחנו מתפללים זה תודה על הזכות להשתתף באירוע של פעם בדור. במידה ואנחנו זוכים, מכתב התפטרות. עכשיו לסיפור המדהים הזה, רחוק מכאן, כמו מוגלי גרסת המציאות. ילד בן 3 עבד ביער בקור מקפיא בצפון קרוליינה, ואחרי יומיים של חיפושים, הפציע בריא ושלם. ההסבר שלו נראה כמו לקוח מהאגדות. דוב ידידותי שמר עליו, כך לפחות הוא מספר. מיכל רשף כתב את תחום החוץ מדווחת. Good evening, everyone. We are monitoring breaking news out of Craven County. 9 on your side confirming 3-year-old Casey Hathaway has been found alive. במשך יומיים וחצי חיפשו מאות מתנדבים אחר קייסי האטווי, בן 3, שברח מחצר סבתו בעיירה ארנל אל תוך היערות הסבוכים של קרוליינה הצפונית. Hey, what's going on, man? We lost my grandson. He's walked in the woods back there and we can't find him. למחפשים לא היה קל. הם סרקו שטח עצום של יערות בקור המקפיא. לא תמיד הייתה להם קליטה סלולרית, ונוסף על כך נראה שקייסי הקטן ממשיך ללכת עמוק יותר לתוך היער. קייסי נזכיר, רק בן 3, בלי אוכל או מים. מאות המחפשים כבר כמעט איבדו תקווה, אבל רק כמעט. I heard just a crying. So I ran up to Tola Road and I got the officer and I asked him to just please come down and just listen. We found him about 65 meters, you know, into the woods, completely encased in heavy vegetation, so he was unable to move. He was soaking wet, cold. When he saw us, his little sister had a big smile on his face. We just want to tell everybody that we're very thankful that you took the time out to come search for Casey and prayed for him, and he's good. He is good. He's up and talking. He's already asked to watch Netflix, so he's good. כשחזר קייסי הביתה, גילה למשפחתו כיצד שרד בעזרתו של חבר טוב באמצע הדרך. His mother did come out and said, He told us for the past 2 days one of his friends was a bear. And I can only hope that, you know, maybe some bear was there maybe with Mama him. Maybe Mama Bear was there. Right, Mama Bear was with him protecting. Look for the bear necessities. בן שקייסי הקטן ראה פעם אחת יותר מדי את הסרט ספר הג'ונגל, ובן שבאמת פגש דוב ידידותי, המשפחה שלו רק שמחה שהסיפור הזה נגמר בסוף טוב. Thank you, buddy. Bare necessities of life.
עכשיו לכאן, פרויקט ספירת הציפורים בישראל. אם עד עכשיו לא הצטרפתם, זה הזמן לצאת החוצה ולהרים את המבט. התוצאות הפעם יוכלו לשמש חוקרים לא רק כאן בישראל, אלא בכל העולם, ויעלו לרשת בפעם הראשונה. אז איך סופרים ציפורים ומדוע? מיכל וסרמן יצא לבדוק. ציפורים זה הדבר הכי חשוב. אנחנו פה סתם במקרה. אני מסתכל על ציפורים כבר כמעט 40 שנה, ואני בעיקר אוהב הרבה ימים בשבוע, לפני העבודה, אחרי העבודה, לצאת קצת, לראות ציפורים, לרשום את מה שאני רואה, זה מאוד מאוד חשוב. דן אלון הוא סופר, ולא סתם סופר, סופר ציפורים. ציבור חובבי הכנף מרבים לעסוק בציפורים שהארץ היא להן רק תחנת מעבר, אבל אוכלוסיית הציפורים המקומית זוכה להתעלמות כמעט מוחלטת. אנחנו סופרים ציפורים כי אנחנו כל הזמן רוצים לוודא שציפורים נשארות איתנו. אנחנו יודעים שככל שאנחנו מפתחים את הארץ, ככל שאנחנו בונים, יש מי שנפגע מזה. ציפורים פשוטות במרכאות של חצרות הבתים, ביישובים עירוניים, ביישובים כפריים, כמעט ואנחנו לא יודעים מה מצבן, איזה ציפורים נפוצות יותר, איזה ציפורים פחות. בעולם סופרים ציפורים כבר עשרות שנים, בישראל רק 14 שנים. זה החל ביוזמה של העמותה לטיפוח ציפורי הבר בחצר, ולפני 5 שנים הצטרפה למיזם החברה להגנת הטבע. בבית הספר עומרים במגידו, בעמדת מסתור מיוחדת שבנו מתחת לגשר, התלמידים צופים בגן שהקימו לציפורי הבר וסופרים אותן. זה מאוד מרגש כי רואים הרבה ציפורים ומלא ילדים פה יושבים וממש מתלהבים. יש לנו בעיקר דרורים, מיינות וירגזים והרבה שחורים. פשושים. שחורים יש הכי הרבה, נראה לי היה כבר באזור ה-18-19 שחורים שנראו על פי הילדים. לגן ציבורי בחיפה משפחות יוצאות לספירה משותפת. ראינו עד עכשיו ציפורים די מצויות, ראינו עורבים ויונים. אנחנו ממשיכות להזין ולחפש את הקטנות והמיוחדות יותר. זה תהליך מעניין, כמו חפש את המטמון. צריך לראות יונים, עורב שחור, פשוש. זה ממש כיף שיש ציפורים, כי שומעים גם ברקע את הקולות שלהם, וזה ממש ממש מרגיע. מהנתונים שנאספו עד עתה עולה כי אוכלוסיית הציפורים המצויות בישראל יציבה, אבל המגמה הזאת עלולה להשתנות בעקבות גידול של מינים פולשים. בשנה שעברה נספרו 71,200 ציפורים מ-105 מינים שונים. הציפור הנפוצה ביותר בדיווחים, עורב אפור. הציפור החביבה על משתתפי הכתבה, פייקנונוטוס, המוכרת לציבור בשם בולבול. זה מצחיק שהיא בונה את הקן שלה הפוך. ציפור שמאירה אותנו בבוקר עם שירה, והולכת בערב לישון כשהיא שרה, והיא נחמדה, והיא מסתובבת על ידינו, והיא ידידותית, ואפילו היא מקיימת מערכת יחסים משפחתית זוגית. בפעם הראשונה השנה הסופרים מזינים את הנתונים ליישומון אי-בירד של מעבדת הצפרות באוניברסיטת קורנל. הנתונים שיאספו בישראל ישמשו את הצפרים והחוקרים ברחבי העולם. ספירת הציפורים תסתיים בשבוע הבא, וגם מי שאינם חובבים מושבעים מוזמנים לבוא לספור. טירוף פורטנייט מגיע גם לחג הפורים, משחק המחשב שסחף ילדים בכל העולם לכבוש גם את חג התחפושות. שירה הדס נקר פגשה ילדים שמצפים, מוכרים שנערכים, וגם הורים שיעשו הכל כדי להשיג את התחפושת הנחשקת. בנצנצים, כתרים וגם כמה סכינים מפחידות, נפתחת היום עונת התחפושות של פורים 2019. בקרוב בכל החנויות תוכלו לקנות את הלעיתים של השנה. כוכבי הפסטיגל, חדי קרן, גיבורי על, והכוכבת הגדולה מכולם, נועה קירל. ונועה קירל היא זמרת ורקדנית, והיא מהממת, והתחפושת נורא יפה, וממש אהבתי את התחפושות של נועה קירל.
אבל תחפושת אחת חסרה כאן, מדובר בלהיט הכי גדול שסוחף את הילדים בכל העולם, ועתיד לחכב בפורים הקרוב, הפורטנייט. אני החלטתי להתחפש למשחק כי זה משחק מאוד פופולרי שרוב החברים שלי אוהבים, ואני חושב שהחברים שלי יתלהבו וזה יהיה מגניב להתחפש לזה. ירין ואימו נווה הזמינו ברשת וכבר קיבלו את התחפושת הנחשקת. נכנסתי לאלי אקספרס וחיפשתי ככה את התחפושות של הפורטנייט ומצאתי כמה תחפושות וקניתי לו שני תחפושות. קניתי לו גם את ההוגיה וגם את הסקול טרופר. הזמנתי שתי תחפושות מחול כי זה יותר זול בארץ. וגם בחנויות נערכים לטירוף הפורטנייט, הם מוצפים במאות פניות. התחפושת שכולם מבקשים השנה זה הפורטנייט. אנשים מזמינים, אנשים מתעניינים, רוצים לדעת מידות, כי בכל זאת זאת מחירה מוקדמת. האמת שהטירוף פשוט התחיל קצת מאוחר מדי בשנה. לפורים אנחנו נערכים שנה מראש. אנחנו, כשמסתיים פורים, אנחנו טסים לניו יורק, מזמינים תחפושות. אף אחד לא צפה את הלהיט הבא, את הפורטנייט שיגיע. רק בסביבות ספטמבר-אוקטובר התחילו לדבר על זה, התחילו לייצר את זה. אנחנו כן נספיק לענות על הביקוש הגדול שיש, מאחר והתחפושות מגיעות בטיסה אל הארץ. כידוע, מי שממהר לקנות משלם פחות. כמה תעלה התחפושת בארץ וכמה ברשת? באלי אקספרס אפשר להשיג את התחפושת במחיר המתחיל ב-60 שקלים. באיבי תעלה התחפושת 80 שקלים, ובחנויות בארץ קופץ מחירה של התחפושת לכמעט 200 שקלים. פערי המחירים גם בגלל ההבדל בגודל ובאיכות. בחנויות ינסו לשכנע אתכם שלמרות המחיר, יש יתרונות לקנות בארץ. אנחנו אופנה כחול לבן ואנחנו עושים דברים שלא ניתן להשיג באינטרנט. פסטיגל לא ניתן להשיג באינטרנט. נועה קירל אי אפשר להשיג באינטרנט. פעולה גם כן אי אפשר להשיג באינטרנט. ואנשים כבר מעדיפים לראות מה הם קונים ולמדוד לילד והמחיר מאוד נגיש לכל כיס. בכל זאת אתם מתכוונים להזמין מחול, בדואר ממליצים להזמין משלוח מהיר ולציין מיקוד מלא ומספר טלפון. כך תוכלו לוודא שהמשלוח הגיע בפורים ולא בפסח. ועד שיגיע פורים, שלום שרון. לא, עכשיו הלחיצו אותי, צריך להתארגן, צריך להתכונן, אני ממש לא שם. טוב, לענייננו, מבחינתי שרק יימשך. כן, לגמרי, אני גם מבחינתי שרק יימשך, אבל את יודעת, לא את ולא אני קובעות בעניין הזה. כיף, זה היה תענוג גדול, חורף, ליום אחד, סופות רעמים וברקים, גם קשתות מדהימות נראו, אבל כל זה כמעט, כמעט ונגמר. אם נסתכל על מקם הגשם, מה קורה נכון לעכשיו, זה לא בדיוק מקם, זה אנליזת הגשם, כבר הסברנו את זה. את רואה שזה ככה הולך ונחלש, פחות רציני, עוצמות פחות גדולות, פחות רצוף, ובמהלך הלילה זה הסתיים כמעט לחלוטין. מחר עוד גשם מקומי בשעות הבוקר, וזהו, חסות ונראה את כל הפרטים. התחזית בחסות בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. אז בואו נהנה עוד רגע אחד מהגשם שהיה לנו היום. אלה הכמויות, לא כמויות היסטריות, לא משהו מאוד מאוד מרגש. ובכל זאת, בעין כרמל, בקיבוץ עין כרמל, שם ירדו הכמות הגדולה ביותר של המשקעים, 31 מילימטרים. תל יוסף, גם כן קיבוץ, 25 מילימטרים. גם ברבדים, הקיבוץ בשפלה הפנימית ירדו 13 מילימטרים. כמויות לא מאוד גדולות, אבל נחמד, זה כבר כמעט הסוף. הלילה כאמור עוד יכול לרדת גשם, בעיקר בצפון וגם במרכז. אבל זה ילך ויחלש. הנה הטמפרטורות 6 עד 7 מעלות בערים, לאורך מישור חוף 9 עד 10 מעלות, בצפון הנגב 6, באילת 9 מעלות. הטמפרטורות מחר עולות, יהיה הרבה יותר חם ממה שהיה לנו היום. בערים 11 עד 13 מעלות, לאורך מישור חוף 17 עד 18. עד שעות הצהריים עוד יכול לרדת קצת גשם מקומי, אבל בהדרגה השמיים יתבהרו. באילת מחר 21 מעלות, והנה התשקיף שלנו שמראה לנו שחוץ מהגשמון הקטן שעוד יכול לרדת מחר בבוקר, הכל כבר מאחורינו עם עלייה בטמפרטורות שנרגיש אותה יותר בימים הקרובים. תודה, שרון. תודה. התחזית בחסות בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. זהו, סיימנו. ב10:30 תהיה כאן רינת ספיבק עם חדשות הלילה עכשיו, זמן אמת עם אסף ליברמן. ערב נעים שיהיה לכם להתראות.